אז למה בעל שם טוב כל כך מיוחד, אתה שואל? בואי ננסה להסביר. הבעל שם טוב פשוט שם לו למטרה לראות את צלם אלוהים בכל אדם. זה הכל. אצלו זה לא היה בוא ננסה להבין את אלוהים, כן, לא, להתקשר, להתחבר, למצוא את האמת, לא. אצלו זה היה, קודם כל, לפני שאתה מנסה להבין את אלוהים, תנסה להבין את הבן אדם שיושב מולך. זהו זה. זה פשוט, זה היה בעל שם טוב. והוא היה מהפכן. הוא הפך את כל מה שחשבו בזמנו יהודי פולניה, אירופה, על יהודים, על יהדות, על מצוות, על הזהות שלהם, הוא הפך את זה על פיו. למשל, אני מספר סיפור שנקרא אתה יכול ואתה לא רוצה. קיצור נמרץ, ולשמוע את כל הסיפור, תבוא להופעה, בא אליו מתנגד, ואומר לו, תראה, אלה הדברים שאני ממש כועס, ממש מתנגד, יש לי טענות כלפיך. מה שם טוב בנחת רוח אומר לו, תראה, בוא אני אסביר את עצמי, זאת האמונה שלי, היא אמונה פשוטה, אני לא מחדש שום חידושים, זה הכל כבר במסורת, זה מחז"ל, פשוט האנשים לא מבינים, פשוט אנחנו לא מבינים את הזהות של עצמנו, וכך הלאה וכך הלאה. ואז הבן אדם אומר לו, אני לא יכול לקבל את השיטה שלך, זה יותר מדי שונה, יותר מדי רדיקלי. הבעל שם טוב אומר לו, אתה יכול, אתה פשוט לא רוצה. אתה יכול לראות דברים בצורה חדשה וטריה ואמיתית יותר ורחבה יותר. אבל אתה לא רוצה, אתה סגור בשלך, אתה סגור באידיאולוגיה שלך. לדוגמה, אם לא הייתי לומד דברים חדשים, מאז שהייתי תינוק, אז הייתי תינוק בגוף גדול, ועוד מסתכל ומגמגם אתה יודע, על המציאות שסביבי. כל המהות האנושית זה ללמוד דברים חדשים, להיפתח לדברים חדשים, לשבור את האלילים, את הפסלים שהאמנת הם בעבר ולראות משהו חדש.